Getting, man, getting. Support me. I need gunner. Okay, okay. What are you doing, man? What are you doing? Lord. יש פה רעש שרכב מתפוצץ ואין פה רכב. איזה קטע. ביי, אתה שומע שרכב מתפוצץ ואין פה כלום. טוב שריקי, אני עולה בינתיים בישנה, אתה רוצה לבוא? בטוש, זאתי טלבוט, אני מוכן להתערב איתך, היא בדיוק כמו טלבוט נראית. אתה זוכר את הטלבוט הישנות? כן, נו מה, יש טקסט... טקסי כמה, עם הצרפתי אתה מדבר? כן. הגיע הטקסט, איך אמר את הטקסט הוא בא? נראה לי פסיכופת זה. אי, טרקטורון, רד, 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 טרקטורון, רד, רד. Wait a minute, wait a minute! תיזהר, אני רואה מוקשים מפה, לא יודע איפה הם, אבל תיזהר. ערן אוהב אתגרים. את לא בו... איך קוראים לזה היום? איזה סמיף הזה? הוא מוכר לי, סמיף. ריקי תינג, אני אוכל, איפה את תינג? אני עם ציפור, ריקי נוסעים על הטרקטור? חכה נשים ציפור, תעצור רגע. היי, נשרף, סע, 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 סע! בול עשה את הכל. נכון, תעצור! חכה, כמו שהם קדימה, נכון? יאללה, אתה רואה משהו? אתה אומר לקפוץ ישר, טריקי, אני מוכן עם האיש. מה אתה לא רואה? לא, אה, אה! יצאתי, כי אמרת את משהו. נו בואו פה לעשות את זה אותי פה. אני מתחדש אותך, איפה אתה? אני חושב שאני לא אוהב. חכה אני אשים, חכה. חכה אני אשים, חכה. חבר, יש לך טעם, זה היה לי טעם, טעם כזה. טעם לך. תגיד לי מתי, תגיד לי מתי. רוטר, מה המטר? אני אוהב, אוהב, אני רוצה להגיד את זה לחיים שלך. עצור, אני פוסקה את הסנאקר. הבנתי מי יורה בי מאחורה לעזאזל. גם בי יורים עכשיו.
איי איי איי. אלקטרז הרג אותי, מה חדידה. אלקטרז. מה, ייתכן שיש פה ישראלי, דודו? זה דודו, אחי. דודו. דודו, הם משקיעים אותנו לישון בלילה, הם אומרים לנו דודו. תראה כמה לקחתי ברימון. יואו, אחי, אתה הורס לי, יש לך מסלול, אתה גומר אותי.